אגיטנר שבס פרשס ויצאי. כתוב מהווילנר גאון, הוא אומר שיש פסוק בפרשס בראשית, ויצר השם אלוקים את אדם ופר מן האדמה. חז"ל דורשים ויצר שזה שתי יצורים, יצר טוב ויצר רע. אומר הווילנר גאון שבעשי המשנה כתוב אומר רב שיר בן לוי, עושה את הקשבורך אל האנכי לכל צדיק וצדיק, שי אוילומס, שנאמר, לאנכי אוהבי יש. אז הוא אומר, יש, רושתי ויש, יומין סמויל. מה הפירוש? שבצד ימין יש יצא טוב, שאומר ללמוד, להתפלל, בצד שמאל יש יצא רורה. יש, רושתי ויש, יומין סמויל. אז הוא אומר, בצד הימני, מה שאתה לומד, מתפלל, על זה אתה מקבל ייד, 10 עולמות. אבל בצד השני, שמאל, היצר הרע, שמפתה את הבן אדם לדבר, לדבר לשון הרע, ולריב, ו... או על העיניים, או על השפתיים, והוא סוגר את העיניים ואת השפתיים, על זה הוא מקבל שין, 300 עולמות. יש, לצד הימני, זה ייד. זה יצא טוב, מה שאתה לומד, אתה מתפלל, אתה מקבל 10 עולמות. שין, מה ש... זה השמאלי, היצר הרע, שמפתה את הבן אדם על השפתיים, על העיניים, והוא מתגבר עליו, סוגר פיו בשעת מריבה, או סוגר את העיניים, אז על זה הוא מקבל 300 עולמות. אומרים שהיה בן אדם שקיבל 1,500 שקל חשבון חשמל. 1,500 שקל, הוא עשה אסיפה בבית, ושחייבים להוריד את זה, תשובת המשקל, להוריד את זה ל5 שקל. איך? הוא אומר, ההורים סיפרו לו שלפני 50 שנה לא היה מזגנים. לא צריך מזגנים. חיו בחומר בני ברקי בלי מזגנים. בלי מזגנים, והיה חום נורא. חשמל עלה, הוא אמר, אור צריך בחדר אחד מספיק. חדר אחד מספיק. ועם כל זה בסוף החשבון, בסוף החודש, הגיע חשבון 100 שקלים. לא, לא, זה לא בסדר, הוא רוצה לרדת ל5 שקלים. אז הוא אמר, הולכים, הוא זוכר שהסבא שלו סיפר לו שלפני 80 שנה לא היה מקרר. בוא נחיה כמו לפני 80 שנה, בלי מקרר. חיו בלי מקרר, כל יום קרנו לבן וגבינה חדש, אין מקרר. אין מקרר, אי אפשר לשים במקרר. אין מקרר, אין מזגנים. בסוף החודש, 100 שקל. לא, לא, זה חייב לרדת על 5 שקל. הוא הסתובב, הוא רואה איזה נורא אחת קטנה. נורא אחת קטנה. אז הוא אמר בבית, חבר'ה, יש נורא אחת קטנה, אפשר להסתובב, אפשר לראות גם נורא אחת קטנה. לא, הוא אומר, הולכים לחבות את כל הבית. רק נורא אחת קטנה, שזה בזה, מה יהיה עם שיעורי בית, מתי עשו? אחרי הנצח המה. אחרי שיש שמש. בקיצור, לא היה בבית, לא אור, לא חשמל, לא מזגנים, לא מקרר. נורא אחת קטנה, על זה הורים. הגיע בסוף החודש, כמה הגיע חשבון? 15,000 שקל. 15,000 שקל, הוא רץ למשרדים. אמר, אתם נורמלים? לא היה לא מזגנים, לא מקרר, לא חשמל, לא שום דבר. איך 15,000 שקל? בואו תבדקו. עד שהם באו לבדוק, עבר עוד חודש, כבר היה 30,000 שקל. באו, בדקו, וראו, אין באמת, אין חשמל, אין מזגנים, אין מקרר. יש נורה אחת קטנה. מה היה נורה אחת קטנה? זה היה הבוילר. הבוילר, וזה עלה כל כך הרבה. אומרים אותו דבר, בן אדם לא יודע, פעם אחד סוגר את השפתיים, פעם אחד סוגר את העיניים, לא יודע איזה מחיר הוא מקבל על זה, איזה שכר. היה בוילר קטן, עלה 15,000 שקל. פעם אחד סוגר את השפתיים, סוגר את העיניים, הוא לא יודע איזה שכר הוא מקבל על זה, איזה שכר, כמה שהוא קונה לעצמו, עולמות בעולם הזה ובעולם הבא. בא יוצאת עכשיו של הבסעין, הבסעין היה אומר, שנר חנוכה זה למטה מעשרת תפוחים. למה? כי אתה הולך לברך כאן שעושה ניסים. אתה רוצה נס? תתכופף. כפיפה אחת בשפתיים, בעיניים, ואתה רוכש ניסים. אשראי של ניסים. וכל אולו מייס. היה אצל הבסיים, היה יהודי, כשהוא היה בצפת הבסיים, הוא היה סגור בדירה, הוא לא יצא מהדירה.
והיה שם יהודי ספרדי פשוט, יהודי פשוט, לא ראה עליו שום דבר מיוחד. וכשהיהודי הספרדי הזה נפטר, עבר הלוויה דרך הדירה של הבסיין, ומיד הבסיין יצא ללוויה, והוא הלך עד אחרי סתימת הגולל, עד אחרי סתימת הגולל אחר, והציבור התפלו מאוד, כי הבסיין כשהוא היה בצפת הוא לא יצא בכלל מהדירה, מי יעמוד בסוד קדושים, אני לא יודע למה הוא לא יצא, אבל הוא לא יצא, וכאן פתאום הוא יוצא עד אחרי סתימת הגולל, לא יודע מה קורה כאן. כשעשו את התארה ליהודי הזה, אז החבר'ה קדיש ראו שברגליים למעלה היה שחור. אז שאלו את האלמנה, למה שחור למעלה? אז היא אמרה האלמנה, שזה כבר סיפור ישן. זה כבר סיפור ישן, אחרי החתונה לא היה כסף, היה ילדים בבית, והוא היה רוח אל המחזר באיורוס. הוא הלך לכל הערים למכור כל מיני דברים. אז הוא היה גם מעבר לים. הוא היה שם, ורחמנא ליצלן, חשקה בו איזה בת מלך, חשקה בו ורצתה להתחתן איתו, והמלך קפה עליו ולא יכל, לא יכל לסרב לחתונה. היה בכזה ניסיון קשה, והיה כבר אולם, כבר קבעו זמן חתונה ובאולם, והיו באולם, היה באמצע אולם, היה חבית גדולה עם גחלים. והוא הבין שהרי הגיהנום פתוח כאן מכל הכיוונים, הולך לקחת גויה, אז הוא קפץ לתוך החבית של הגחלים, ואז הם הבינו שיש לנו עסק עם משוגע, תפסו אותו באוזניים והעיפו אותו החוצה, ועד התפטר מכל הניסיון הזה, ומאז זה שחור למעלה ברגליים. אמר אז הבסעין שהוא יצא ללוויה, כי כשעבר הלוויה הוא ראה את העמידה דנירה שהולכת לפני המיטה, לפני המיטה. מה זה עמידה דנירה? הגמור אומרת בקסיבס יצזיין, עמידה דנירה זה מראה, יורד מהשמיים, מראה שאף אחד בדור הזה לא ראוי לקחת את המיטה. זה יוצא רק לאחד בדורו, הגמור אומרת, ליחיד בדורו. מסתובב יהודי ספרדי פשוט, פשוט לגמרי, ומה, ויוצא אצלו עמידה דנירה שיוצא רק לאחד בדורו, אף אחד בדור הזה לא ראוי לעמוד על יד המיטה. מה יש? קפיצה אחד בגחלים? קפיצה אחת בגחלים, רבותיי, אנחנו לא צריכים לקפוץ לגחלים. הפעם אחת שאתה סוגר את השפתיים, כי זה בוער לך בגחלים, לענות לשני. בולם פי בשעת מריבה. פעם אחת סוגר את העיניים, ותראה מה הוא קנה עולמו. מה זה בוילר, בוילר קטן, איזה מחיר גדול יש בשביל זה. על כל כמה שכר. ובאמת ידוע על הסעודה הזאת שמסוגל לכל מיני ניסים, כל מיני ניסים, שיבטיחו וראו בזה ישועות. יש בישיבת בויאן, הם אמרו לי לפני כמה שנים, זה היה בשנת תשפ"א, נכנסתי להילולה, אז היה תשפ"א, היה כמו השנה, ההילולה היה בשבת, בשבת היה יורצת, וצלצלו מהישיבה בבויאן, הודיעו, זה היה בליל שישי, אנחנו עשינו את הסעודת הילולה בליל שישי, בגלל שבשבת היה יורצייט, כמו השנה, בטוב של פי א'. אז הם צלצלו מהישיבה והם אמרו שהם קיבלו על עצמם שנה שעברה, שאם יהיה 30 חתנים, היו שם בחורים מאוד מבוגרים, אם יהיה כאן 30 חתנים, השנה הבאה הם יעשו סעודת הילולה. אז הם סיפרו, כשהם סיפרו את זה בליל שישי, שביום ראשון לפני כן, לפני השבת, רצו להתארגן לשבת, אבל היה רק 27 חתנים. הבטיחו, אם יהיה 30 חתנים, מה עושים? בקיצור, הם התקשרו אליי אז, ואמרו שעכשיו שופרים צלחת אצל הבחור ה-30 בביתר. אז שאלתי אותם, את הבחורים, את ההורים, רציתי להבין את הסיפור, למה אבל הם אמרו 30? יש כאן שיש משלותו מ-30 ברורים. אף אחד לא ידע לענות. למה הם אמרו? אבל ככה זה היה. הם אמרו 30 וככה היה. כאן השנה, ביום חמישי בלילה, מתחתן בחור, בחור חשוב, כאן בבני ברגר, בחור חשוב, רב מאיר ליכטמן, אבל בחור מאוד מבוגר. בחור חשוב אבל מאוד מבוגר. שנה הוא היה מלמד. בחור מבוגר. ושנה שעברה בחדר מלמדים, אמרו שמה, היה שם סעודת הילולה של הבסיין, ואמרו לבחור, תבטיח גם סעודה. אז הוא אמר, כן, אני מבטיח שאם עד שנה הבאה אני מתארס, התשפ"ד, אני אעשה תשפ"ד סעודה. ושנת תשפ"ד,
הוא התארס, הוא התארס מיד, והמחותן שלי, המחותן שלו סיפר לי, אבי הקלה, שהם חיפשו אולם לחתן, לחתונה, חיפשו בתי ושבט, רצו לחתן, חיפשו אולם בירושלים, בבני ברק, אין, לא היה פנוי. לא, תאריך אחד הם מצאו פנוי, מתי? השבוע ביום חמישי בלילה, יהודה א' כסלו, לילה לפני היורצייט, הוא הבטיח שאם הוא יתחתן עד ליורצייט, יהיה שבס, אז יש שבס, שבס, שבס. זה טוב בקומה שמלון, אנשים רואים איזה ישועות, כל יום ויום מגיע כאן סיפורים מישועות שראו מהסעודת הילולה של בסעין, בסעין ראשי טייבויס, ישראל נוישה בשם צ'יה סלומן, רואים איזה ישועות מאוד גדולות, גם מהסעודת הילולה וגם מהקבלה ללמוד את הספר. יש כאן רב בבני ברק, קוראים לו רב שי טישלו, הוא סיפר לי שהוא היה כאן באיזה בית כנסת לפני כמה שנים, ובליל שבת נכנס שם אברך, והוא חיפש איזה ספר, הוא שאל אותו, מה אתה מחפש? הוא מחפש ספר בתיים. אז הוא אמר, אין לי כאן את הספר, כאן בבית כנסת אין, אבל יש לי איזה בבית. בואו איתי הביתה. הוא הלך איתו הביתה, זה אברך מקריית ספר. הוא שאל אותו, תגיד לי, דווקא בסיין יש לי עוד ספרים, דווקא בסיין אתה צריך, כן, אני צריך דווקא בסיין. שאל אותו, מה יש? הוא אמר, אני, לא היה לי לילדים הרבה שנים. נסעתי לצפת, אבל אני כהן, אסור לי להיכנס לבית סלמן. אז נסע עם האישה שלו, הוא נסע ונכנס שם לבית כנסת של הבסיין, יש שם בסמטר של הבסיין, ושמה הם, בית הכנסת הידוע שהיה שם ניסים בשעת רעידת האדמה, שהאבנים עמדו שם באוויר כידוע בשנת תפקיף צדיק זיין, והוא הבטיח שם שאם יוולד לו בן זכר, אז השנה הראשונה אחרי הלידה הוא ילמד כל שבת ספר בסעין. הוא ילמד, כך הוא קיבל על עצמו, שכל שבת הוא ילמד ספר בסעין אם יוולד לו בן זכר. ומיד הוא נושע, מיד הוא נשא, ונולד לו בן אחרי 9 חודשים, אז הוא קנה לעצמו ספר, אז בקריאת ספר יש לו את הספר, בסיין. כאן הוא הגיע לשוור שלו, אין לו את הספר, אנחנו נחפש את הספר בסיין. כשרואים את זה מהקבלה ללמוד את הספר, גם רואים גישועות בניסים, שזכותו יגן עלינו, על כל ישראל השנה, אפשר לעשות שם קידושים, קידושים או שלשידס, אבל להוסיף תפשיל, או סעודת שבת, או מלאה ומרוקה, או ליל שישי. הסעודה הזאת היא מסוגל לכל מיני ישועות. שנה שעברה סעודה, כמובן הם צריכים לעשות סעודה, ואי אפשר לצאת בקידוש, בקידוש הרבה, כי צריך לעשות תלת עיניים, אלו שקיבלו על עצמם סעודה. אבל אלו שלא קיבלו על עצמם, ודאי שעם קידוש גם יפעלו כל מיני ישועות. אם זה עם קידוש, אם זה עם מלאה ומרוקה, אם זה משל השידס, הוא יעמוד ויגן ויעליץ בעדינו, לנו, לכל ישראל.